אז ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים לאירוע הפתיחה של שבוע הגמלאי בתל אביב-יפו. לפני שנתחיל, אני מתכבד להזמין את מר נתן וולוך, יושב ראש המועצה ומחזיק תיק הגמלאים, לשאת דברים. ערב טוב חברות וחברים. שגריר פרגוואי בישראל, the ambassador of Paraguay in Israel, עמיתי למועצת העיר יהודה מאירי, חבריי לכוח לגמלאים, חברות וחברים. אני למדתי שככל שאני מדבר יותר קצר אני מקבל יותר מחיאות כפיים. ולכן אני רק רוצה להודות לכל אלה שטרחו לשבוע הגמלאי ולערב הזה. אני רוצה להודות בעיריית תל אביב, למחלקת המופעים, לשבי מזרחי וליותם רוטה, בעמותת כוח לגמלאים, לרוחלה סמרי המנכ"לית, לצוות העובדים המתנדבים, להנהלת היכל התרבות ולכל אלה שסייעו לנו. אני מאמין שהערב הזה יהיה ערב מענה, ולהתראות באירועים הבאים. תודה רבה. תודה רבה ליושב ראש המועצה מר נתן וולוך, וכעת אני מתכבד להזמין את שגריר פרגוואי מר מרקס חבר לשאת דברים. בבקשה. Good evening. Mr. Natan Voloch, President of the Council of the Municipality of Tel Aviv, Mrs. Rachel Samari, Manager of Koach Laim, and also member of the Municipality of Tel Aviv, Ambassador Modi Efraim, General Director of Mishat HaChutz, ladies and gentlemen. It is a great honor for me to join you this evening. I'm sure we will enjoy a wonderful concert performed by the Paraguayan group Los Muchachos Paraguayos. The director, Luis Amarilla, is a nephew of the one who was the best known and most popular exponent of our music, the famous singer and guitarist Luis Alberto del Paraná, who Luis Alberto del Paraná promoted Paraguayan music worldwide. Luis Alberto performed several times in Israel with his group Los Paraguayos, and it's important to mention that he in 1963 was performing a concert for the Prime Minister David Ben-Gurion. For Israel and Paraguay, music and songs are an integral part of national identity. It is the way to unite nations and citizens. The group will perform for you Israeli, Paraguayan, and international music, and joined by our friend David Carlsberg, who is accompanying him with the group with his harp. We are going to really have a wonderful night. Finishing, we wish the State of Israel and the Republic of Paraguay a prosperous and peaceful future. אזרחי ישראל ואזרחי תל אביב, המוזיקה מאחדת את כולם.
תהנו מהערב. תודה רבה לישראל. שלום. תודה רבה לשגריר פרגוואי, וכעת אני מתכבד להזמין את מנכ"לית בית גיל הזהב תל אביב, הגברת דפנה בר דוד, לשאת דברים. ערב טוב. ערב טוב, מר נתן וולוך, יושב ראש מועצת העיר והממונה על תיק הגמלאים בעיר. למפיקי ומארגני שבוע הגמלאי בראשותו של מר שבי מזרחי, סגן מנהל אגף התרבות והאומנויות והמחלקה למופעים. יותם חוטה, מפיק המחלקה. הגברת רוחלה סמרי, מנכ"לית עמותת הכוח לגמלאים. דיירי בית גיל הזהב וחברי מועדון הזהב, שחלקם נמצאים כאן היום באולם, גמלאי וגמלאיות העיר תל אביב-יפו. הפעילות הענפה למען אוכלוסיית הגמלאים בעיר תל אביב-יפו מהווה דוגמה ומודל לחיקוי ברחבי הארץ מזה שנים רבות, ועל כך יישר כוח לכל העושים במלאכה. אני גאה כי בית גיל הזהב תל אביב ממשיך להיות שותף לפעילות הענפה הזו שנה אחר שנה למענכם הגמלאים. חשוב לדעת כי אנו בבית גיל הזהב תל אביב פועלים במשך כל השנה למען הגמלאים במסגרת פעילויות התרבות שאנו מקיימים, ואני מזמינה אתכם להצטרף לאירועי בוקר של תרבות הנערכים פעם בחודש, למועדון ריקודי הזהב שלנו, הפועל כבר 14 שנה, בימי רביעי בערב ובמוצאי שבת, למועדון הברידג' למתחילים ולמתקדמים, למועדון הטיולים שלנו, המקיים נופשים בארץ ובקרוב גם בחול, וכמובן להשתתף בהרצאות מטעם מכללת השחר, המכללה המובילה בתל אביב, בניהולה של הגברת בתיה דרורי. בואו לבקר אצלנו בבית גיל הזהב תל אביב וליהנות ממגוון הפעילויות הללו במשך כל ימות השנה, והכל במחירים מיוחדים לכם הגמלאים. השנה, בנוסף לכל, החלטנו לפנק אתכם במשהו מיוחד. אנו מזמינים אתכם לארוחת בוקר תל אביבית על חשבוננו. אז כדי ליהנות מההטבה, כל אשר אתם צריכים לעשות הוא למלא את הטופס שקיבלתם בכניסה לאולם, וגם נמצא בחוברת האירועים של כל השבוע, ולהעביר את הטופס המלא על פי המצוין בו. מי שעדיין לא קיבל את הטופס יוכל לקבל אותו גם בבית גיל הזהב תל אביב וגם במשרדי עמותת הגמלאים במהלך כל החודש. התאריך האחרון להעברת הטפסים הוא ה-30 ביוני, כך שיש לכם זמן וכולכם מוזמנים כמובן לקבל את ההטבה. לסיום, אני מזמינה אתכם להצטרף אל כולנו ביום רביעי בערב, ה-1 ליוני, בשעה 7:30 בערב, לערב ריקודי שנות ה-60, שבמהלכו תתקיים תחרות הריקודים המסורתית שלנו בבית גיל הזהב תל אביב. אז שוב, כולם מוזמנים, אני מאחלת לכולם ערב טוב ומופע מהנה. תודה רבה לדפנה בר דוד, מנכ"לית בית גיל הזהב. וכעת אני שמח להזמין לבמה הישר מפרגוואי את להקת לוס מוצ'צ'וס פרגוואיוס. בבקשה.
Good evening, ladies and gentlemen. Muy buenas noches. We are the music band Los Muchachos Paraguayos. We come from Paraguay, South America. We feel honored and proud to present our Latin American and Paraguayan music. We hope you will enjoy this evening. We hope you will enjoy this show. Thank you for coming tonight. Toda Rama. Buen día,
שלום שלום, ערב טוב, מה שלומכם? אנחנו מאוד שמחים להיות פה עוד הפעם. תודה על הזמנה, תודה לרוחלה, המנכ"לית של כוח לגמלאים, תודה לעיריית תל אביב על הארגון, ואנחנו ממשיכים. אחרי הגיעו אסונסיון פרגוואי, אני גר פה כמה שנים. חשבתי שלמדתי עברית עכשיו, נכון? יותר מכך עכשיו. השיר הבא. אתם מכירים את לואיס אלברטו פרנה? שמעתם אותו? כי אני לצערי לא שמעתי אותו חי. השיר הבא, שיר שהוא כתב. שנים רבות הוא הסתובב בכל העולם, ומרוב הגעגועים לפרגוואי הוא כתב שיר שנקרא אמיתיירה, לארץ שלי. גם בפרגוואי קוראים למדינה ארץ, לארץ שלי, אמיתיירה. והיום יש לנו את הכבוד שהמנהל של הרכב לוס מוצ'צ'וס פרגוואיוס הוא האחיין של לואיס אלברטו פרנה, וקוראים לו לשמו לואיס אלברטו אמרילה. יש פרגוואיים פה? חוץ מהשגריר? לא. אז לכל הפרגוואיים, גם הקונסול. לכל העם ישראל. ¿Podemos hablar un poquito español? Qué bueno, qué bueno. Lo que pasa es que mi amigo, aquí, que está a la derecha, tiene un nombre muy especial aquí en Israel. Un nombre muy bonito, muy lindo, que se llama Chamenchi. ¿Por qué? ¿Por qué? Come mucho shawarma. Una semana Israel
Sí. Algo bonito. Ahora viene algo bonito. Pero para eso también podemos presentarles a nuestros amigos. Tenemos una sorpresa también para ustedes. 2 bailarines. Yo. No. Tenemos 2 bailarines invitados que son de Nano y Ivette para ustedes.
Muy bien, muchachos. Señorita, después vengo yo. Bueno, ustedes no creen que yo bailo, ¿verdad? Pero ustedes van a bailar, ¿verdad que sí? You don't believe it as I can dance. No? Yes? All right. My figure is a little bit, but you can see. I tell you. Necesitamos ayuda, ¿ok? Cuando nosotros decimos chibi chibi, oh, chibi chibi, oh, 2 veces, ¿ok? Una prueba. Ahí va. Chibi chibi, chibi chibi. Yo solo chibi chibi, oh, causa el chibi chibi. Por favor, el pegamento y los jardines. Ah, no. Chibi chibi, chibi chibi.
for the first time is very nice. Sí. ¡Salud! Bueno, מה שלומכם? הכל בסדר? התעוררתם קצת? איזה מרקסים יפים. אורות אפילו, יפה. טוב, השיר הבא. הנבל הוא הכלי לאומי שלנו בפרגוואי. בכל שכונה יש מישהו שמנגן על נבל. כמובן בשכונה שלי לא היה. אז אני ניגנתי. וגם אפילו יש עיר, איפה שכולם בונים שם נבל שם. משפחות, בונים נבל, גיטרות וכל מיני. אז אני הזמנתי את הנבל במיוחד לישראל. אז השיר הבא, שיר אינסטרומנטלי לנבל, קרטה ו... שבשפת הקודש מתחת לעגלה. Quique Dávalos, Enrique Dávalos.
noches no más se le iba puro llorar. Pero podía no más se le iba puro llorar. Porque el mismo cielo se estremecía hoy su diablo. Como sufrió por él, desde su muerte la furia mató. Ay, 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 ay.
שומעים אותי? אני גם לא שומע את עצמי. עכשיו? תודה רבה לכולן. טוב, השיר הבא, הפולקלור הפרגוואי נחשב פולקלור שבעצם לפני הכיבוש, כמובן לא היה מדינות, לא היה פולקלור. כל הפולקלור הגיע מאירופה בכלל. אז יש לנו קצב שנקרא פולקה, כמו הפולקה הפולני. יש פולנים פה? בטוח שיש פולניות. אוקיי, זה הקצב של פולקה, ויש שיר אחד שזה כמו ההמנון של פרגוואי, שנקרא גלופרה, שתרגמו ליותר מבני השפות, ותרגמו כמובן לעברית על ידי אהוד מנור, זיכרונו לברכה, ופרסמו את השיר עם מתי כספי ופרברים, וזה שיר על רגלנית גלופרה. גלופרה זה הנשים, נשים שבאות לנהר לקחת מים לבית. בינתיים שאנחנו הגברים יושבים ושותים תנרי או מטה. אז בואו נשמע לגלופרה.
Cada sombra muere, ya lo van a confesar. Está rezando en su celda con el luna del verano. Porque antes de amanecer la vida le ha de quitar, porque la noche mujer con amigo de pelear. Dice así,
¿Todo bien? ¿Sí? Carrecho también. Bueno, ahora viene una canción y vamos a cantar todos juntos. Es muy conocido, ¿ok? Pero con mucha fuerza, con mucho cariño. Ahí está. Bueno, ahora viene una canción muy conocida por ustedes. Nosotros tres, trabajo,
jugar a los paraguayos. Bueno, ¿todo bien? Ahora la siguiente música que voy a presentar es כל בסדר? אני הולך להצהרות עם הבת שלי, הכל בסדר, ברירה מפילה. ואחר כך, לא כולם עם סוודר, הכל בסדר, תכעסי ילדים, נכון? טוב, השיר הבא, אני מזמין אתכם לטיול בפרגוואי וכפרים. אומרים שבכל כפר, כל עיר קטנה בפרגוואי, זה כמו תמונה של אומן כמובן. יש את הכיכר, את הפלאסה, את הכנסייה, את השוק, הכל ככה, ואפשר לראות באמת, וכאילו העצמן עצר שם. ואנשים מסתובבים ככה כמו שראיתם קודם, הרקדנים. אז השיר הבא נקרא גם של לואיס אלברטו פלנה, אקוארלה פרגוואיה. אקוארלה זה תמונה, אקוארלה בפרגוואי. אני מזמין אתכם לטיול בפרגוואי, רוחלה מארגן טיול לגמלאים. יש פה את השגריר, ומחר נתחיל לתרום ביחד בפרגוואי. Ahora viene una selección de cha-cha-cha. Sí. Bueno, hacía para mover el... ¿Cómo? Dopo suave, sí. ¿Qué pone? ¿Qué significa dopo suave? ¿Alguien que traduzca qué significa dopo suave?
Un poquito más arriba, por favor. Ahora viene de Colombia. ¿Hay alguien de Colombia aquí? ¿No de Colombia? ¿Dónde están los colombianos, chicos? ¿Cómo está? Ahí están. Bueno, ahora viene una selección de cumbias para... Sí.
Bueno, yo viví en México un tiempo. ¿Dónde? En... Acapulco. No, Yo vivía en Acapulco, ¿dónde vivía? yo viví cerca de Potosí. Ese es Bolivia, no Potosí es Bolivia. No, México, ¿verdad? México, Potosí. Cerca de Chihuahua. Tijuana. A Chihuahua. Chihuahua es un perro, ¿no? Pero es mexicano también. Perrito chiquitito con sombrero. A ver si conocen. Ahora. Los tractores mexicanos ya representan pasean por el mundo sus lindas canciones de amor. Sus manos
Muchas gracias. Ahora viene una canción muy importante que va a cantar nuestro amigo Aníbal Portillo y el señor Enrique Dávalos. Un aplauso. Tierra soñada por mí, mi cantar cuando es mi cantar. Mi
Oh